היי, יפעת מנקודת מגע. אז כמו שהבטחתי, אני אראה לכם היום את מכשיר הקדילק המפואר, מכשיר שג'וזף פילאטיס המציא וקרא לו על שם הקדילק המפואר, הרכב המפואר. אם אתם מסתכלים עליו, אתם רואים כמה הוא מפואר, כמה הוא גדול וכמה הוא יציב, הוא ללא תנועה, לכן משמש גם כן לשיקום. יש עליו את כל האביזרים האלה שאני אראה לכם, את הטרפז, את הרצועות, את הרולאבר, עוד רצועות לרגליים עם קפיצים כמובן שמאפשרים לנו לעבוד, הפוש חרובר מהצד השני, קפיצים עליונים, קפיצים תחתונים. הקדילק הוא מאוד מאוד ורסטילי, הוא מאפשר לנו עבודה בשכיבה, בישיבה, בעמידה, על הצד, על הבטן, מאפשר מגוון עבודות ומגוון צורות של עבודה, ולכן נורא חשוב לי להראות לכם אותו. ביי!